יש עליך עכביש. איפה? הוא ירד? תגיד לי שהוא ירד. סתם, אין עכביש. אמרנו בלי שיגועים יותר. סתם, יש עכביש. תחליט, יש עליי או אין עליי עכביש? האמת שיש, סתם אמרתי שסתם אין. ירד? הוא יטיל לי ביצים בעיניים ואז יצאו עכבישים קטנים ויאכלו לי את המוח. סתם, אין עכביש. אני לא מאמין לך לכלום יותר. אני יוצא מנקודת הנחה שיש עכביש וממשיך לעשות ככה. אתה סתם עושה ככה ואין אליך כלום. אני שונא אותך ממש.